אנחנו בחלק השני של הסתברות עץ. אנחנו נעלה ככה, יהיה עם נעלמים, בלי החזרה, לאט לאט נעלה קצת את דרגת קושי. אני מביא לכם דוגמאות מתוך שאלות של 4 יחידות בגרות, בסדר? אז תבינו. בקופסה אחת, קופסה אחת, יש את הקישור למטה לשאלות. קופסה אחת, יש 3 אדומים, כדורים, 3 אדומים ו6 ירוקים. בקופסה השנייה יש 12 אדומים ו4 ירוקים. בוחרים באקראי קופסה ומוצאים ממנה 2 כדורים זה אחר זה, סוגריים, בלי החזרה. מהי ההסתברות ששני הכדורים יהיו באותו צבע? אז בואו נבנה את העץ. קודם כל אנחנו עומדים, מה המשחק? עומדים. אוקיי? בוחרים באקראי קופסה. אז פה לפני שמוציאים, אנחנו עומד פה, יש לפני 2 אפשרויות. או לבחור בקופסה אחת, או לבחור בקופסה שנייה. מה ההסתברות שאני אבחר בקופסה הזו? חצי. מה ההסתברות שאני אבחר בקופסה השנייה? חצי. הסיכויים שלהם חצי. 50%, כן? עושם את העיניים, בוחר קופסה זו או זו. ההסתברות שווה. לכן חצי, חצי. אם בחרתי בקופסה אחת, בואו נראה מה ההסתברות. מה האפשרויות שיש לי? מה מוצאים? מוצאים 2 כדורים. הוצאה ראשונה, הוצאה שנייה. מה האפשרויות שיש לי בכל הוצאה? אדום ירוק. אני ארשום א' וי', בסדר? אדום ירוק, אדום ירוק. ללא החזרה. אז אני עומד פה, קופסה א', זה האלטרנטיבות. בהוצאה הראשונה, מה הסיכוי שאני אוציא אדום? 3. יש לי 3 אדומים מתוך סך הכל כדורים 9. אני בא להוצאה השנייה. מה ההסתברות שאני אוציא אדום? הוצאתי קודם אדום. עכשיו כבר אין 3 כדורים אדומים בקד, אלא 2. ובקד כולו כמה יש? אין 9, יש 7. 8, סליחה. הוצאנו כדור אחד. נשארו 8 כדורים. בואו נראה את הענף הזה. מה ההסתברות להוציא ירוק? פעם ראשונה 6 מתוך 9. אני בקופסה הראשונה. הוצאנו ירוק, אז מה ההסתברות שאני אוציא ירוק בפעם השנייה? 5, כי כבר אין 6 ירוקים, יש 5, הוצאנו 1 מתוך 8. מה ההסתברות שאני אוציא אדום? זה קודם כל המשלים. זה וזה משלימים ל-1. אז זה 3 מיניות אם אני רוצה. גם זה, זה 2 שמיניות, זה. מה ההסתברות שאני אוציא ירוק? 6 שמיניות. זה תמיד, זה וזה משלימים אחד את השני. וזה באמת הגיוני. הוצאתי פעם בהוצאה הראשונה אדום, אני בא להוציא בהוצאה השנייה, מה ההסתברות? יש לי 6 ירוקים. מתוך 8. בואו נראה. אפשרות שנייה, בחרתי בארגז בקופסה שנייה. אני יכול להוציא אדום, נכון? זה הצבעים שם. אדום ירוק. אדום ירוק. אדום ירוק. אדום ירוק. טוב. מה ההסתברות שאני אוציא אדום? יש לי 12 אדומים מתוך 16. סך הכל 16. אז מה ההסתברות שאני אוציא ירוק? בהוצאה הראשונה, 4 מתוך 16. מה ההסתברות שאני אוציא אדום בפעם השנייה? כבר אין לי 12, יש לי 11. מתוך כמה? גם, כבר אין לי 16, היו 16. כבר אין 16, יש 15, כי הוצאתי כדור. הענף הזה, זה אדום, זה ירוק. זוכרים מה אמרנו? זה משלים. אם זה 11 חלקי 15, זה ישלים אותו לשלם, 14 חלקי 15. מי שלא שולט בזה, שיעשה 1 מינוס זה. אוקיי, הוצאתי ירוק בפעם הראשונה, מה ההסתברות שאני אוציא ירוק פעם השנייה? הוצאתי ירוק בפעם הראשונה, 4 חלקי 16. עכשיו, לא החזרתי אותו, אז כרגע יש לי בקד 3 כדורים ירוקים. מתוך כמה? מתוך 15, כי כבר אין בקד 16. הוצאנו. טוב, זה וזה משלימים ל-1, אז זה יהיה 12 חלקי 15. כאילו להוציא אדום. עכשיו אפשר להשתעשע עם העץ איך שרוצים. מה ההסתברות ששני הכדורים יהיו באותו צבע? לבחור את הענף המתאים. קופסה ראשונה אדום אדום, או קופסה ראשונה ירוק ירוק, או קופסה שנייה אדום אדום, או קופסה שנייה ירוק ירוק. אז פשוט צריך לכתוב את זה, שני הכדורים יהיו באותו צבע. אז הנה, זה המסלול הזה.
אפס נקודה, בוא נרשום פה. 0.5, אדום אדום. 3 תשיעיות, 2 שמיניות. או, אז לעשות ועוד. קופסה ראשונה, ירוק ירוק. קופסה ראשונה, חצי. זה המסלול הזה, מסלול הזה פשוט כופלים, ירוק ירוק. כפול 6 תשיעיות, כפול 5 שמיניות. או, קופסה שנייה. קופסה שנייה, אדום אדום. חצי, אדום, 12 חלקי 16 כפול 11 חלקי 15. או, הנה ועוד, זה ירוק ירוק. חצי, כפול ירוק ירוק. 4 חלקי 16, 3 חלקי 15. אני רואה ארוך, אבל יש לנו מחשבון, הוא יחשב וזה יצא לנו 0.55. עכשיו שימו לב, זה אני רוצה ללמד אתכם איך אנחנו באים, עשינו את זה בשיעור הקודם, בדוגמה הקודמת, איך אנחנו באים, תוקפים את זה מכיוון אחר. חלק בסעיף ב', מה ההסתברות ששני הכדורים יהיו בצבעים שונים? שני הכדורים יהיו בצבעים שונים. אז יש לנו את זה, אדום, ירוק, את זה, ירוק, אדום, צבעים שונים, קופסה שנייה, אדום, ירוק, קופסה שנייה, ירוק, אדום. אבל לפני שאני, זה בסדר, אפשר לחשב את כל הענפים האלה כמו שעשינו קודם וזה בסדר. אבל בואו נחשוב רגע מה רצוי. סיכמנו שכל העץ הזה מסתכם לאחד. אם אני אחבר את כל הענפים, זה ועוד זה ועוד זה ועוד זה ועוד זה ועוד זה, אני אקבל אחד. לא מאמינים, תנסו. אז הם בעצם, אתם רוצים את כל האפשרויות, הם רוצים שיצא בצבעים שונים. אתם רוצים הכל, רק איזה ענפים אתם לא רוצים? רק את הענפים שיש אותו צבע. שוב, אתם רוצים, מה ההסתברות שיצאו בצבעים שונים? אתם רוצים את כל הענפים? רק לא את הענפים שיצאו באותו צבע. אז במקום לחשב את כל הענפים, נאמר, זה כל העץ, אתם רוצים את כל העץ, חוץ מאותו צבע. איפה חישבנו שיצא את אותו צבע? בסעיף א'. אז אתם רוצים הכל חוץ ממה שיצא בסעיף א', סימנתי פי א', הסתברות של סעיף א'. כי בסעיף א', כן? סעיף א' זה אותו צבע. והם רוצים את כל הענפים, רק לא את הענפים עם אותו צבע. אז זה 1 מינוס 0.55 זה 0.45. הם רוצים בעצם הכל, רק לא את זה. אתם רואים? לא את זה. זה ירוק ירוק, לא את זה. איפה עוד יש לנו? אדום אדום, הם לא רוצים את זה. ואיפה היה ירוק ירוק? הם לא רוצים את זה. בעצם אנחנו צריכים לחשב את כל הענפים האלה. אבל מה עשינו? אמרנו, אוקיי, כל העץ זה אחד, הורדנו צהוב, צהוב, אדום אדום, ירוק ירוק, אדום אדום, ירוק ירוק. הענפים שמחקתי, הורדתי אותם, עשיתי אחד, מינוס הענפים שהורדנו, שאותם חישבנו בסעיף א'. וזה קורה לא פעם, מבקשים איתנו בסעיף א' לחשב משהו מסוים, בסעיף ב' מבקשים מאיתנו משהו שהוא נראה ארוך, זה המון ענפים. ברגע שאתם רואים שצריך לסכום הרבה ענפים, תזכרו תמיד לבוא מהצד שני. אחד, פחות מה שלא רוצים. לא לאסוף את כל מה שרוצים, אלא אחד פחות מה שלא רוצים. נמשיך לשאלה הבאה. אנחנו בדוגמה נוספת, והולכת כך. בשלוש קופסאות, A, B ו-C, יש כדורים שחורים ולבנים. בקופסה A יש שני כדורים שחורים ושלושה לבנים, אולי נרשום את זה. A, 2 שחור, 3 לבן. בקופסה B יש לנו 3 שחור ושני לבנים. בקופסה C יש לנו 4 שחורים, ומה יש לנו? אחד לבן. בוחרים באקראי קופסה, ומוצאים ממנה באקראי כדור אחד. מה ההסתברות להוציא כדור לבן? בוחרים באקראי קופסה. אז שימו לב, אנחנו עומדים לשחק משחק, סוגרים לנו את העיניים, ואנחנו אמורים לבחור קופסה.
אז מה הסיכויים שנבחר זה או את A, או B, או C. האם ההזדמנויות שלהם שוות? כן, כן. ההסתברות שנבחר ב-A היא אותו דבר אם נבחר ב-B או C, אין יתרון למישהו. ולכן זה שליש, כן? שלושה חלקים זה שליש. ההסתברות שנבחר ב-A זה שליש. כן על B וכן על C. אם בחרתי ב-A, יש לי אפשרויות שנבחר שחור, לבן. בחרתי קופסה B, ההסתברות שנבחר, האפשרויות שיש לפניי זה להוציא כדור שחור או לבן. ואם בחרתי ב-C, ההסתברות שאני יכול זה שחור או לבן. בואו נראה את ההסתברות בכל מקרה. בחרתי בקופסה A, אני עומד מול קופסה A, מה ההסתברות שיצא לי שחור? 2 מתוך 5. הענף הזה משלים ל-1, נכון? זה וזה זה 1, וזה 3, 5, וזה באמת הגיוני, כי יש לנו 3 לבנים מתוך 5. אם בחרתי בקופסה B, אני עומד פה, מה ההסתברות שיצא לי שחור? יש 3 שחורים מתוך 5. מה ההסתברות שיצא לי לבן? 2 מתוך 5. בחרתי ב-C, מה ההסתברות שיצא לי שחור? כמה יש שם? 4. 4 מתוך 5. מה ההסתברות שיצא לי לבן? 1 מתוך 5. מה הייתה השאלה? מה היא ההסתברות להוציא לבן? אז אנחנו צריכים לראות את הענפים הרלוונטיים. לבן זה, אני אבחר את קופסה A ויצא לי לבן, או, אני אבחר את קבוצה B ויצא לי לבן, או אבחר את קופסה C ויצא לי לבן. אז בואו נסכום את הענפים האלה, זה בעצם שליש כפול 3/5, או שליש כפול 2/5, או שליש כפול 1/5. שליש כפול 1/5. שימו לב, אפשר להוציא, תעשו את זה במחשבון, אפשר להוציא שליש גורם שותף, שליש, ואז בתוך הסוגריים מה יצא לי? 3/5 ועוד 2/5 ועוד 1/5. שזה 6/5 כפול שליש. נראה. טוב, בואו לא נשתגע, 3, 2. 6/5/3. שזה יוצא 2/5. אז ההסתברות להוציא כדור לבן זה 2/5. נמשיך לדוגמה הבאה. אנחנו נעשה בשיעור הזה דוגמה נוספת ואחרונה. שימו לב שבסוף אני מוסיף עוד סעיף שמאפיין שאלות של חלק מהבגרויות, אז בואו נשמע עד הסוף. אז זה מתחיל רגיל, בקופסה יש כדורים בשלושה צבעים, 2 אדומים, 2 אדום, 1, 2 לבן, 2 כחול ו-1 לבן. 2-2 זה. מוציאים מהקופסה שני כדורים בלי החזרה. אנחנו כבר אמורים להכיר בשלב הזה. שני כדורים בלי החזרה, מה ההסתברות בלבלם. אז בואו נבנה עץ. עכשיו זה משהו שאולי לא פגשנו עד עכשיו. זה שלושה ענפים. כי אני עומד עכשיו מול הקופסה. האפשרויות שיש לי זה 1, 2, 3. נכון? או אדום, או כחול, או להוציא כדור כחול, או לבן. אחר כך אני בא להוצאה השנייה, יש לי או אדום, או כחול, או לבן, נכון? כחול, לבן. כאן על פה, אדום, כחול, לבן, אני אשים את זה באותיות ההתחלתיות של כל שם. ופה, תכף נגיע גם לזה, יש לי אפשרויות אדום, כחול, לבן. בואו נלך לפי הסדר. בהוצאה הראשונה בחרתי אדום, הסיכוי שיצא לי אדום, כמה כדורים יש פה בסך הכל? 5. 5 כדורים, 2 מתוך 5. מה ההסתברות שאני יוציא אדום בפעם השנייה? 1, כי זה בלי החזרה, מתוך 4. 1, כי כבר לא נשאר. הוצאנו כדור אדום לפני זה, ובסך הכל 4. האמת שבהוצאה השנייה הכל יהיה 4. למה? כי הוצאנו קודם כדור. אז בואו נראה. מה ההסתברות להוציא כחול בפעם השנייה? כחול לא השתנה, כי קודם הוצאנו אדום, אז נשאר 2. מה ההסתברות להוציא לבן? עדיין 1, אבל מתוך 4. רוצים לוודא, תחברו את כל זה, זה צריך להיות 1. אוקיי, אנחנו פה הוצאה ראשונה. מה ההסתברות להוציא כחול? 2 מתוך 5. מה ההסתברות להוציא עוד פעם כחול? 1 מתוך 4. 1 כי הוצאנו קודם, היו 2, הוצאנו כדור 1.
כמו שאמרנו קודם, פה כולם יהיו מתוך ארבע. לבן, מה הסתברות להוציא לבן פה במסלול הזה בפעם השנייה? לבן לא השתנה, אחד. כי לפני זה הוצאנו כחול, עדיין בקד יש כדור אחד לבן. מה הסתברות להוציא אדום בפעם השנייה? לא השתנה כלום, שתיים מתוך ארבע. יש עדיין שני כדורים אדומים, אבל מתוך ארבעה כדורים. אוקיי, הוצאה ראשונה, מה ההסתברות להוציא לבן? אחד מתוך חמש. מה ההסתברות להוציא לבן בפעם השנייה? אין כזה. אז פשוט מוחקים את זה, לא אומרים אפס. או אתה יודע, גם אפס זה בסדר. מוחקים, אין אפשרות, כן? כי כבר לא נשארו כדורים לבנים. הוצאתי, מה ההסתברות שאני אוציא כדור לבן בפעם השנייה? אפס. אפשר לוותר על זה. אוקיי. מה הסיכוי שאני אוציא כחול? כחול עד אב. עכשיו יש לנו ארבע, כי הוצאנו כדור לפני זה. כחול לא הוצאנו, נשארו שתיים, וגם אדום לא הוצאנו בפעם הקודמת, לכן נשארו שתיים. זהו, בנינו את העץ. ועכשיו, מה אתם רוצים? מה ההסתברות להוציא שני כדורים בשני צבעים שונים? שני צבעים שונים. אז הם רוצים אדום, כחול. אדום, לבן. כחול, אדום. כחול, לבן. לבן, אדום. לבן, כחול. אתם רואים, זוכרים שאמרנו, כשיש לנו הרבה ענפים, אנחנו נבוא מהסוף. אנחנו נגיד, אתם רוצים הכל, הכל זה אחד, כל העץ זה אחד, חוץ ממה שהם לא רוצים. הם רוצים הכל בצבעים שונים, שיהיה, מה ההסתברות שיתקבלו כדורים בצבעים שונים. ראיתם קודם, ספרתי, זה הרבה ענפים. אבל אז בעצם אתם רוצים הכל חוץ מאדום אדום, אדום אדום, שזה אותו צבע, וחוץ מכחול כחול, כחול כחול, זה שתי חמישיות כפול רבע. ופה כבר לא עוזר, כי אין לנו פה שני צבעים. עוד פעם, הם רוצים בצבעים שונים. כל הענפים בצבעים שונים. כל הענפים נותנים לנו כדורים בצבעים שונים. חוץ מהענף הזה, אדום אדום וכחול כחול. אז אני עושה הכל, זה אחד, פחות מה שהם לא רוצים. אחד מינוס, מה זה? 2 חלקי 20. מינוס, רק נראה, כן, זה בסדר, 2 חלקי 20. זה 4 חמישיות. כן? יפה מאוד. אנחנו בסעיף הבא, זה הסעיף שהוא שונה קצת, מוסיף עוד תבלון. מה ההסתברות שאחרי הוצאת שני כדורים, אחרי המשחק הזה, יישארו בקופסה כדורים בשלושה צבעים? כדורים בשלושה צבעים. שוב, מה ההסתברות שאחרי שהוצאת שני הכדורים, יישארו בקופסה כדורים בשלושת הצבעים. אז בואו נראה בכל מצב מה קורה בקד. והענף הרלוונטי אותו נספור. בואו נראה. הם רוצים שאחרי המשחק, סיימנו את המשחק, יהיה כדורים מכל הצבעים. בואו נראה. הוצאתי אדום ואחר כך עוד פעם אדום. כמה אדומים נשארו לי? נגמרו. לא לטעות, אני עומד פה, אחרי שהוצאתי שני כדורים. נגמרו, אין כדורים אדומים. אז יש סיכוי שבמצב הזה פה יהיו בקד כדורים שהם מכל הצבעים? לא, כי האדום נגמר. אז זה לא טוב. בואו נראה, הוצאתי אדום ואחר כך כחול. אדום ואחר כך כחול. אני פה, בסוף המסלול הזה. כמה כדורים נשארו בקד? שלושה. אחד אדום, אחד כחול ואחד לבן. כן? כי הוצאתי אחד אדום ואחד כחול. אחד אדום ואחד כחול. מה נשאר בקד? אחד אדום, אחד לבן ואחד כחול. אז זה טוב, הענף הזה טוב לנו, נשמור אותו. או שנרשום אותו, אתם יודעים מה? שתי חמישיות כפול שני רבעים. או ועוד. האם זה טוב? בואו נראה. אדום ואחר כך לבן. ברגע שהוצאתי לבן, כבר לא נשארו לבנים בקד, אז אין מצב שבסוף המסלול הזה יהיו בקד או בקופסה שלושה כדורים משלושת הצבעים. כי לבן... אז מילים אחרות, מה אני מבין? שברגע שהוצאתי לבן, כבר זה לא טוב. כחול אדום זה טוב? כן, הוצאנו כחול אחד, נשאר אחד. הוצאנו אחר כך אדום, נשאר אדום. והלבן לא הוצאנו, אז זה נשאר. אז הענף הזה גם טוב. בואו נרשום אותו. זה שתי חמישיות כפול שני רבעים. כחול כחול זה לא טוב לנו, כי אם הוצאנו כחול פעם ראשונה, הוצאנו כחול פעם שנייה, נגמרו הכחולים, נבוא לקד, אחרי המשחק אין כדורים כחולים.
גם זה לא טוב. כחול לבן לא טוב. כי לבן, ברגע שהוצאנו לבן, נגמרו הלבנים. אין בקופסה כדורים לבנים. כל הענף הזה גם נפסל לא רלוונטי, כי ברגע שהוצאתי לבן, לא משנה מה הצאתי אחרי זה, בסוף המשחק, אין כדור לבן בתוך הקופסה, והם ביקשו שבתוך הקופסה יהיו, אחרי המשחק, יישארו כדורים משלושה צבעים, משלושה צבעים שונים. אז אלה הענפים, מה שהצבענו עליהם. אז אני רואה זה פעמיים, 4 חלקי 20 כפול 2. שתי חמישיות. איפה אנחנו? כן, שתי חמישיות. זה הכל, חברים. לא, עוד לא נגמר. לא נגמר. זה הכל. זה התרגיל הזה, אנחנו נפגש בתרגיל הבא. אנחנו בשאלה האחרונה לשיעור הזה, ובה אנחנו נתבקש למצוא נעלם. אז שימו לב, כל שאלה אני חיפשתי משהו שמיוחד בה. בסל יש שני תפוחים ומספר מסוים של אפרסקים. שני תפוחים ומספר מסוים של אפרסקים. טל הוציאה באקראי מן הסל שני פירות זה אחר זה ללא החזרה. ההסתברות שהיא הוציאה שני תפוחים היא 1 חלקי 36. אוקיי, אז צריך לבנות עץ כלשהו ולראות. אבל אנחנו לא יודעים כמה אפרסקים יש. אז אנחנו נאמר יש X אפרסקים. בואו נבנה עץ. אז היא בחרה שתי פירות בזה אחר זה ללא החזרה. אז זה לא מסובך, עץ כזה אין לנו בעיה. אפשרות שהיא תבחר תפוח או אפרסק. בפעם השנייה האפשרות תפוח אפרסק. תפוח, אפרסק. בואו נראה. הוצאה ראשונה, מה ההסתברות שהיא תוציא תפוח? שני תפוחים, מתוך כמה פירות, פה העניין, מתוך 2 ועוד X. כמה פירות יש לנו בסל? 2 ועוד X. שני תפוחים ועוד X אפרסקים. מה ההסתברות שהיא תוציא אפרסק בפעם הראשונה? הסתברות זה כמה מתוך כמה. יש לנו X אפרסקים. מתוך כמה פירות יש? 2 ועוד X. עכשיו אנחנו בפעם השנייה. בהוצאה השנייה. מה ההסתברות שהיא תוציא תפוח פעם שנייה? תפוח אחד היא כבר הוציאה ולא החזירה. אז כמה תפוחים יש לנו בסל? 1. מתוך כמה פירות עכשיו יש לנו בסל? כבר אין לנו 2 ועוד X. ירד תפוח אחד. אז זה 2 ועוד X פחות 1, ירד. זה בעצם 1 ועוד X, או X ועוד 1. ההסתברות שהיא הוציאה שני תפוחים היא 1 חלקי 36. האמת שאני לא צריך להמשיך. כי אמרו לי שההסתברות שהיא הוציאה שני תפוחים, ההסתברות שהיא הוציאה שני תפוחים היא 1 חלקי 36. איזה ענף מייצג הוצאת שני תפוחים? זה. זה וזה. מה אמרנו? על הענף נעים בכפל. 2 חלקי 2 ועוד X כפול 1 חלקי 1 ועוד X. אם אני עושה זה כפול זה, אני אקבל את ההסתברות לקבל שני תפוחים. מה ההסתברות לקבל שני תפוחים? זה. אמרו לי. עכשיו יש לי משוואה לפתור. מונה כפול מונה, מחנה כפול מחנה. בואו נראה 2 חלקי, אני אשים את זה בסוגריים, X ועוד 2, שזה 2 ועוד X, X ועוד 1. שווה 1 חלקי 36. נעשה כפל בהצלבה, זה כפול זה, זה כפול זה. 2 כפול 36 זה 72, שווה ל-1 כפול הסוגריים האלה. כבר נפתח אותם. 72 שווה x כפול x, x בריבוע, כפול 1, x, 2 כפול x, 2x, 2 כפול 1, 2. יש לנו x בריבוע ועוד 3x. ועוד 2 שווה 72, זה הולכת להיות משוואה ריבועית, נעביר את זה לצד שני. נקבל x בריבוע, פלוס 3x, מינוס 70. בואו נפתור, נראה כמה x, לא כתבו לנו, נמצא את שתי האפשרויות, אז כנראה שאפשרות אחת אמורה להיפסל. תכף נראה. ומינוס 70. 7 ומינוס 10, x שווה 7. ו-x שווה מינוס 10.
טוב, אז לא צריכים באמת לומר לנו לפסול את האפשרות השנייה, אנחנו מדברים על מספר של אפרסקים, ולכן ניקח את 7. בשלב הזה, אז אנחנו ניגש לעץ ונמחק את ה-X. בכל מקום שרשום X, נרשום 7. שימו לב, במבחן, שאתם עושים דבר כזה, אחרי שמצאתם את X, אל תמחקו את העץ הקודם. או שתכתבו ליד זה, לדוגמה, עכשיו ההסתברות מהי? X זה 7, אז זה 2 ועוד 7, זה 2 תשיעיות. ככה, לא למחוק את מה שעשיתם לפני זה. זהו, אז מה ההסתברות שהפרי... לא, מצא כמה אפרסקים היו בסל לפני שטל הוציאה? 7. אנחנו מסעיף ב', מה ההסתברות שהפרי השני שהוציאה טל היה תפוח? הפרי השני היה תפוח, אז לבחור את המסלולים. זה תפוח תפוח, או אפרסק תפוח. עכשיו אנחנו יכולים בעצם למלא פה מספרים בעץ, אבל אני אמלא רק את מה שרלוונטי, לא רוצה למלא את הכל. בואו נראה. אז אמרנו תפוח תפוח, אז זה 2 תשיעיות. 2 מתוך 9, ותפוח שני זה 1 מתוך 8. 7 ועוד 1, 8, 1 מתוך 8. אז זה 2 תשיעיות כפול 1 חלקי 8, או הענף השני. אפרסק תפוח. הוציאה, שהפרי השני שהוציאה הוא תפוח. אפרסק תפוח. העיקר שהשני יהיה תפוח. אז אפרסק תפוח, בואו נראה, זה 7 חלקי 9. 7 חלקי 2 ועוד 7. אחר כך, מה ההסתברות להוציא תפוח? בתוך הסל כבר אין 9, 9 פירות, יש רק 8. אבל תפוחים כמה היו? היו 2 ונשארו 2. כי בהוצאה הקודמת לא הוצאנו תפוח, הוצאנו אפרסק. אז הענף הזה זה 7 תשיעיות כפול 2 שמיניות. בואו נסכום את זה. זה, רגע, 14 חלקי 72 ועוד 2 חלקי 72. 2 תשיעיות. אוקיי, ג' 1, אחרון, וסיימנו את השיעור הזה, חלק ב'. חשב את ההסתברות שטל הוציאה מן הסל שני פירות מאותו סוג. שני פירות מאותו סוג. אז זה תפוח תפוח, לא היה לנו את זה לפני זה? תפוח תפוח, אפרסק אפרסק, שתי פירות מאותו סוג. תפוח תפוח, אמרו לנו קודם שזה 1 חלקי 36. אז בואו נחשב את הענף הזה, אפרסק אפרסק. 7 תשיעיות, מה ההסתברות שנוציא אפרסק בפעם השנייה? הוצאנו אפרסק בפעם הראשונה, אז יש לנו 6 אפרסקים. ובקד, כמה יש בסל, כמה יש? 8. אז להוציא אפרסק אפרסק, זה 7 תשיעיות. כפול 6 מיניות. ותפוח תפוח כבר חישבו לנו, אמרו לנו זה 1 חלקי 36, תסתכלו להתחלה, אז אין צורך לחשב אותו. חלקי 72 ועוד 1 חלקי 36. זה 11 חלקי 18. זה הכל חברים, שמחתי לעזור לכם, אנחנו ניפגש בשיעור הבא. אני אודה לכם אם תעשו לייק לסרטון ותרשמו לערוץ, ניפגש בסרטון הבא. אז יאללה, ביי ולהתראות.